היי חברים, כאן מר שיבולת וברוכים הבאים לסרטון שאני לא בטוח שהוא בכלל יעלה לערוץ כי זה פשוט רעיון מאוד מוזר שהיה לי ואמרתי בוא ננסה להקליט כי יכול להיות שיצא מזה משהו מעניין. עכשיו אני אבוא ואני אגיד את זה, הבסיס למה שאני עושה בסרטון הוא נטו מבחינת הבטחת מידע. מה שאני עושה בסרטון הזה אמנם אולי לא סטנדרטי, אבל הוא כן לבוא ולהדגיש את הבטחת מידע מאחורי מה שעושים באינטרנט. אז כמו שאתם יודעים, מיינקראפט זה משחק שאפשר לשחק איתו עם הרבה אנשים אחרים, וחלק מהעניין של מיינקראפט זה שאתם יכולים ליצור שרת על המחשב שלכם, ואתם יכולים לעשות משהו שקוראים לו פורט פורוורדינג. זה דרך פשוט ליצור שרת על המחשב שלכם ולתת לחברים שלכם להיכנס פנים. הבעיה היא שהרבה מאוד מהאנשים לא באמת יודעים מה זה פורט פורוורדינג, והם נותנים לכולם באינטרנט את הגישה למחשב שלהם. שזה לא טוב בשום דרך אפשרית, אבל זה גם אומר שהם נותנים את הגישה לשרת מיינקראפט שלהם, ולכן אני הולך להשתמש בכלי שקוראים לו שודן. זה כלי כמו גוגל לפורטים. מה זה פורטים? אני לא רוצה לענות על זה, אז פשוט אל תשאלו את השאלה. איך אני יכול אני אמרתי לכם שזה יהיה מסובך, אני לא יודע. קיצר, זה נותן לי להסתכל על שרתים שאנשים אחרים מפרסמים. וזה אומר לי דרך שאילתה שכולם יכולים להריץ, של איזה שרתי מיינקראפט קיימים במדינת ישראל. ויוצא שיש לי 52 כאלה, ואני הולך פשוט להיכנס לכאלה רדומליים. כלומר, כנראה שזה שרת של מישהו. סרבר ג'ולי איילני. 743! 744! לא ראיתי אתכם. מה זה? זה הגביע שלי. הגביע של אלוף המיינקראפט של ישראל 2023. הגביע שגנבתי מהמפיקים ואני הולך לזכות בו באירוע. איזה אירוע אתם שואלים? מיינקראפט צ'מפיונס ב-28/8, ממש שנייה לפני סוף החופש הגדול. אנחנו הולכים להרים מופע מטורף של מיינקראפט עם כל הכוכבים הכי גדולים. טימבלס, ביג בוסטינגר, טובו, טופ סריקס, חווי, אדיר טבעי ודניס טל. כן חבר'ה, קאסט מאוד מאוד חזק השנה, אבל אני בטוח שאם אתם תגיעו לעודד אותי, אנחנו נצליח לזכות בזה ולהשפיל שם את כולם. הולך להיות אירוע סופר כיף, עם אתגרים, פעילויות. אני שם לכם את הלינק שלי פה למטה, שתתפסו את הכרטיסים לפני שהם ייגמרו. תזכרו שזה חשוב שתגיעו מהלינק שלי, ככה אני אדע שאתם באתם לעודד אותי ולא מישהו אחר, כמו נגיד הדניס טל הזה עם הריקודים שלו. אז כן, זהו זה. הגביע הזה הולך להיות שלי, ואני מצפה לראות אתכם ב-28/8 בסינמה סיטי גלילות. אומייגאד, אח, זומבי תוקף אותי. רגע, אני אזיז את עצמי כדי שיראו את הצ'אט גם. היי. הוא מזהה אותי, הוא יודע שאני יוטיובר. כן, היי, הצילו. אני בספון שלכם ומרביצים לי. איה. טוב, לפחות יש פה מישהו, כאילו, זה די מגניב את האמת שיש פה מישהו. וגם שהוא מזהה אותי שאני יוטיובר. רוצים להראות לי משהו שבניתם? או למסור למי שהוא דש? ודרך אגב, תשקלו לא לעשות פורט פורוורדינג דרך הראוטר, זה חושף את הרשת שלכם לכל העולם. חברים, אנחנו גם מלמדים וגם עושים תוכן. כן, אני אגיד לכם את האמת, עדיף אפילו לשלם, יש הרבה מאוד גורמים שמוכרים שרתים, אני יודע שגם הפרלמנטום הייתה תקופה, אני לא בטוח אם עדיין קיים. קדימה, שנייה אחת, אני אצלצל לסטינגר דקה. אם הוא לא יענה לי זה יהיה מביך. אדון סטינגר, אני כרגע מקליט סרטון, זה שאני פורץ לאנשים רנדומליים בישראל, לשרתים. מה? זה לא תגובה לגיטימית למה שאמרתי לך הרגע. האם אנחנו עדיין עובדים עם הפרלה ספייס? כן. שמעתם את סטינגר, אתם יכולים לשלם קצת כסף לפרלה ספייס, ואז ככה אף אחד לא יוכל לפרוץ לכם בדיוק כמו שאני עשיתי. או, אתם יודעים, להשתלט לכם על המחשב בווירוסים וכאלה, או להיכנס לעולם מיינקראפט שלכם, אותו דבר. איפה אתם? יש לי עוד שרתים לפרוץ אליהם. אוי, שלום לך, לירון, אח! היי. היי! הוא הרג אותי וגנב לי את הראש. אני משוכנע שזה מה שהוא עשה, הוא פשוט הרג אותי בשביל לגנוב לי את הראש. איפה הוא? הנה. זה לירון? איפה? היי, תגנו על השרת שלכם, הנה יש לו את הראש שלי ביד שלו. היי, לא! לא! אח, ביי! חצוף. אוקיי. או, יש פה שרת.
שלום. הנה הבעלים של השרת, מר שיבולת, who the fuck are you? אני שיבולת, מה שלומכם ביום גשום זה? בואו נראה, זה חבר'ה שגם אני מניח שהם בנו גם דברים בשרת, ובואו נראה. תוכיח שזה אתה. תסתכל על השם שלי. הנה, אני בא, הוא מבין. אימאלה, אימא. שלום, היי, היי, יש לו סקין של חתול, שלום, אנחנו הולכים, חוטפים אותי, וופ, הנה, הכנסתי לסירה, שלום, אני בסירה, אני מרגיש כאילו, היה שם דג, אני מרגיש כאילו חוטפים אותי קצת, אופה, איזה בית, וואי, יפה, היה שם מלחמה, יש היסטוריה של השרת, אוקיי, זה היה 11 בלילה, ואני פורץ לאנשים לשרת למיינק, מה קורה פה? שרת יפה! כאילו, הבית נחמד ממש! אופה, אני רוצה לראות, ואופה, כן. פה חומרים, בואו ניקח קצת חומרי בנייה, תמיד צריך. אוקיי, אני בא. איי! היה לו לוקח אותי. אסק מר רוס מוסר דש ליאניב. היי, אני יאניב. רגע, מה? הוא יאניב, אוקיי. מוסר דש לשי, הבנתי. אוקיי. והוא מוסר דש לשחר. הנה, אני רואה את הבית שלו. אוי, שלום. זה פה מישהו. אוי, ובוי. יש שם אפילו ג'רז. לברוח. בית חמוד גם. מאוד יפה. אוקיי, בוא נפרוץ לעוד שרת. שלום, חבריי. האם מישהו רוצה להצטרף אליי להרפתקה? לא בשעה הזאת, לא. לא כל כך לא. מה? אבל אתם רוצים לשמוע קודם מה ההרפתקה לפני שאתם מסרבים? תיכנסו בבקשה ל-IP הזה במיינקראפט. הנה, דוד, חברי היקר, הצטרפת פה. אתה יודע מה זה ה-IP הזה? זה, לא יודע, זה ניתן ממש מהר. זה IP רנדומלי של שרת מיינקראפט בישראל, שמישהו עשה לו פורט פורוורדינג, ואני עובר שרת, וכבר פגשתי כמה יוטיוברים. אז אני כרגע עובר IP, אתם רוצים להצטרף איתי? טוב חבר'ה, אז עכשיו אחרי ששכנעתי את טיטו ודוד וטיטו הולכים להצטרף איתי להרפתקה הזאת. מתי הסכמנו על הדבר הזה? תהליקוף, מאיזה שעות האלה? אני דווקא אהבתי מאוד את ה-IP הזה, כי... אוי ובוי, יש פה איזה הערת שגיאה בגרמנית. סונוקו, ווייסליסטנדאחד. סונקו, ווייסליסטנדאחד. אוי, הנה, מצאתי. אנשים. סיביליזציה. פה. אנשים שמשחקים בשעות לא שעות. שלום. אתם מכירים את דוד טובוף? זה לא סרטון. טיטו מתחבר למישהו, יש איירון? אני אבל אתחיל לצעוד. יאללה, אני בונה בית. סולאריס עונה 2, יאללה. סולאריס עונה 2, מה זה הפרנק הזה? מה הפרנק? אני בונה בית. קנית כבר כרטיסים למיינקראפט. מה קרה לעץ? אני בא לאירוע של עצמי. איתו בוא, בונים בית. אני חוטב עץ, אתה לא רואה? אתה האמת שהבחור עשה פה פרקור? שאין לי מושג איך אני עושה אותו. הם קוראים לחברים שלהם. אני לא מבין מה קורה פה. אני פשוט לא מבין מה קורה פה. אני כבר לא בשליטה של הסרטון שלי. עכשיו בוא נראה. אני לא יודע, יש פה תמונה. אני לא יודע. הוא מת. הלוואי שאני אוכל להיכנס לזה, הלוואי. יו, הלוואי שאין לזה ווייטליסט. יו, אין לזה ווייטליסט, אני מת. מה? זה לא הציפיות שלי. אוף! אני אוסיף את זה לשרתים. יפה. יש שם סטיב עם כיפה וטלית. הבסד לא במקום הנכון. כתב שם בסד שרת מיינקראפט כשר. הוא לא בצד הנכון אבל. הוא לא בסד הנכון. הוא לא בסד הנכון. הוא אמור להיות בסד השני. הוא אמור להיות בסד השני, כן. הוא צריך להיות בסד השני, הוא לא בסד הנכון, דוד. בדיחות הפיג'מות. עכשיו, החלק הנחמד בלהיכנס לשרתים כאלה זה ש...
הרבה פעמים. כאילו זה תחביב שלי. כן. מה שאני עושה זה אני מנסה להבין כאילו מה אני הייתי עושה אם הייתי עושה ספון במקום הזה, ובדרך כלל אני מצליח למצוא את הבית של אנשים. מתי זה עולה שבולת? לא יודע מתי זה עולה, אני עכשיו מקליט סרטון שאני לא יודע בכלל אם הוא יערך, לא יודע. הוא נערך עכשיו, דניאלוס, הוא נערך? כן? לא? מה דניאל עושה בנסותך בבית? הוא מדבר אליו כשהוא יראה את הסרטון. זה שיבולת של ההווה מדבר עם דניאלוס של העתיד, שאולי ידבר עם שיבולת של ההווה של העתיד של דניאלוס, שזה שיבולת של העתיד שלי, וזה אומר שאני כרגע שיבולת של העבר שלו. דוד התאבד. לא מעניין פה בהשארת המיינקראפט הקשר. אני חוזר לעבוד על הפרויקט המאוד מגניב שלנו. אתה רוצה הצצה? בואו תראה הצצה. ברוך הבא. זה נהריה, זה לא דוד טובו. זה אני כפול. נהריה 2006. אתה לא רואה אותי. הנה, היי. הנה, זה דוד טובו. אני כפול. אני אוהב איך שזה התחיל בסרטון הזה שאני פורץ לאנשים לשרתים, ועכשיו דוד מראה לי משהו במיינקראפט. אני מאוד אוהב את הקונטקסט של הסרטון הזה. אוקיי, אז מי זה? דבר איתו. יש לו כדור על הרגל. יכול לדבר איתו? יכול לדבר איתו. שלום. זה לא מגיע לי, אני לא עשיתי כלום, מוריאל. אוקיי, תודה מוריאל. אוקיי, ביי. ומי אתה? הוא מצמץ עליי. רום. לא יראה את המשפחה שלך יותר. תגיד מוכרום. ביי. מוכרום. שוט קרונות אם אתה רוצה. יש פה טלפון שבור. כן. אמור שבור. אתה יודע, מערכת תקשורת של המתקלקלה. למה אתה מדבר? למה אתה מסתכל עליי, אדוני השומר? היי, אתה, אני צריך עזרה. אני? אל תתרקם על מה אתה פה. שלדתי מפעל גבינות, ניסיתי להתחיל קרב דקדוגים עם שוטר, פוצצתי פצפצים בספרייה ציבורית, עשיתי פרנקים, טלפונים למעל 100 איש. מה, זה לא חוקי? צילמתי טיק טוק בלוויה של ראש הממשלה, התחזיתי להציץ. אני דקדקתי קרב דקדוגים. אוקיי, נשמע תמים מספיק, אני צריך שתלך לקרון הבא ותודיע לו שומר שם, קלקל, מה קרה לו? תמיד קורה כשמתקרבים לכלא, מה? זה ועוד דברים מוזרים. מוזרים? מה אני מביא לך הסברים בכלל? תעשה את מה שאמרתי מיד. אני אסיר? כן. עכשיו בקרון הבא. אני עכשיו בקרון הבא. טוב חברים, אז זה הסרטון להיום. פרצתי לאנשים, ואז דוד בא, ואז עשינו דברים. ביי. כן. ביי. ביי.